אנחנו הגענו לבסיס, ראינו ילד בן 13 עם סימני התחשמלות ביד השמאלית שלו, ללא דופק. הצוות הרפואי של הבסיס כבר ביצע פעולות החייאה כשהגענו. ההורים היו מאוד מאוד נסערים ובכו, אבל מצד שני הם לא הפריעו לנו לרגע ונתנו לנו לעשות את העבודה. ובעצם לאחר משהו כמו 10 דקות, הדבר הנפלא של הדופק חזר, ואז בעצם המסוק הפך לרלוונטי מאוד, והזנקנו אותו מיד כדי לקצר את זמן הפינוי. הוזנקנו לאירוע, כשבמספר דקות מצומצמות של התארגנות, של הנעת המסוק, יצרנו קשר עם הפרמדיק בשטח, והבנו שהוא נמצא במקום מרוחק, כביש הבקעה הוא כביש ארוך. היה חשוב לנו לצמצם זמני הגעה, אז בעצם חברנו באמצע הדרך על כביש הגישה בכביש 90. זמן החבירה היה קצר, מצבו של הילד היה קשה מאוד, לאחר החייאה ממושכת שבוצעה על ידי הצוות הקרקעי. לא היה הרבה מבחינת פעילות רפואית לבצע במקום, אלא רק להעריך שוב את הנפגע, לקבל דיווח מהפרמדיק הקרקעי ולבצע מסע בטוחה אל המסוק. ופינוי מהיר, ופה היתרון שלנו בעצם באירוע הזה, זה פינוי מהיר מוטס לבית החולים העמק. קיבלנו הודעה מהשטח, מהבקעה. בדרך כבר יש לנו קשר מאוד טוב עם מד"א, גם קיבלנו זמני הגנה, והם גם הודיעו שהילד מצב קשה, קיבלנו כבר פרטים. ירדנו, הצוות שלנו של טיפול נמרץ, כבר למיון, לחדר הלם, נערכנו שם עם הציוד שלנו. הגיע הילד עם הצוות של המסוק, מצב מאוד מאוד קשה. היה יומיים מאוד מאוד קשים, הרבה מאוד פעולות, הרבה מאוד תרופות, מאוד מאוד לא יציב, כי הוא נחשף לחשמל להרבה מאוד זמן, ויש לו פגיעה רב-מערכתית מאוד מאוד קשה. ولد مسك كابل الكهرباء بديش عن بطارية كشاف يعني على الكهرباء مسكه كانت الوصلة فيها مشكلة مسكته הרשות הפלסטינאית תמיד מזמיקה אותנו למקרים שדורשים טיפול ואנחנו נכונים ורוצים לבוא ולטפל ולהציל ולא משנה לנו מיהו אם הוא ישראלי, אם הוא פלסטיני, יהודי, מוסלמי. אנחנו מטפלים בכולם בצורה הכי טובה, בדרך הכי נכונה, בדרך הכי ישרה. לא כל כך אכפת לנו מאיפה הוא מגיע. חולה הוא חולה, בטח שזה ילד. לא מעניין אותך הרקע שלו. ילד חולה או ילד פצוע זה ילד. מטפלים בו עד הסוף. מסוק צפון זה באמת כלי עזר נהדר לאזור הבקעה ולתושבי הבקעה, גם היהודים וגם הפלסטינים. ניתן היה לראות כבר מההתחלה ועד הסוף פעולה מתואמת, נכונה, מסודרת של כלל הגורמים באירוע הזה, שמי שסייע לנו רבות בכך היה מוקד ארצי ומוקד גליל. כולנו ידענו מה קורה בכל זמן נתון, כולנו היינו מתואמים מבחינת הזמנים. אפשר היה לראות את העבודה המצוינת של הצוות הקרקעי, את ההעברה שלנו המהירה לבית החולים ואת ההיערכות של בית החולים. אני בשקר טאקם א-טיירה לג'אב אבני למסטשפה ואנקדו לחייתו.